תדאג שהאמבולנס ייקח אותו מהר לפני שהתקשורת מגיעה. אין בעיה. תקשורת לפה? בטח, זה בן של שופט. תקשורת יישב לנו חזק, צריך לעבוד מהר. מה נראה לך, זה קשור לאבא שלו? יכול להיות, הוא נעץ הרבה עבריינים. מה, נקמה? צריך לבדוק. מצאו את האופניים שלו איזה 400 מטר מכאן, זה אומר שגררו אותו עד לפה. אולי ניסיון לטשטש. כל השדות האלה וגררו אותו עד להשפע? סליחה. הלו. תגיד, דני, איך הרגו אותו עם סכין? כן, דקירות. אני אמרתי את זה? לא, אני שמעתי. חתיכת דקירות. לא דוקרן של ילדים, משהו רציני. כל החליפת רכיבה שלו הייתה קרועה לגמרי. בני, איפה שמת את האופניים? דני! תגיד, הכניסות של הסכין. 90% שזה שמאלי. כל הדקירות משמאל לימין מקדימה. מה אתה אומר? והסכין? זה סכין, אחי. שחטו אותו עם סכין ציידים.